מישל. יפה שלי. כמה יופי. מישל? מישל זאת את? מישל... היי רום, היי מישל... עדי, מה זה החליפה הזאת? אנחנו בקרב ריקוד, לא קרב ג'ודו. יאללה, אז תורידי ובואו נתחיל. אז אנחנו... יותר מדי זמן, נו תורידי כבר! אז בואו נתחיל לרקוד. יש לנו ימין, שמאל, סיבוב, סיבוב לימין. לשמאל, לפתוח, חזה חזה. יד, ולקדימה. 2, 3, 4, ויד! הייתם צריכים לצעוק יותר חזק. נצעק יותר חזק. יאה! יופי, עכשיו זה היה. מה? יופי. היית ממש ממש טוב. ביי! יאללה, בוא נעשה עם מוזיקה. שימו לי בבקשה פליי. רותי מזה לא רוצה, אין לי כוח. טוב, עדי, היית וואו. רום, אני רואה שלא השתנה שום דבר משנה שעברה. אז סורי. אבל שקללתי את כל הפרמטרים שזה וייב, אנרגיה ודיוק, ויש לי את התוצאות, רוצים לראות מה הם? כן. אז יש פה עכשיו שתי גרפים שעולים כזה, ככה יפה כזה באפטר אפקטס. אוקיי, ויש לנו את התוצאות. עדי, את קיבלת 65%, ורום, אתה קיבלת 35%. I am lost. The rainbow. The rainbow. אבל זה לא הסוף, אתם שם הבית יכולים לעשות מהפך ואפילו לזכות בפרס מטורף. כנסו לסטורי שלנו והצביעו למתמודד או המתמודדת שהכי אהבתם, ובקרוב נחשוף מי הזוכה בקרב ראש בראש. לומדים לרקוד? יאללה, עופו על זה.